שלום צופים קריאים, גילקנטכן אני יותר חשוב ממנו. כן, ורוי. והיום אנחנו בסרטון הראשון של הערוץ, בשרת של רוי האמת היא. נשחרר טייפי עכשיו, נכון? בסרטון הזה. תהנו, תיכנסו, תהנו, וואו. הולך להיות כיף נורא בשרת. אוקיי, אז אני אשמח לראות אתכם. אני ורוי נהיה כאן הרבה פעמים. טוב, לפעמים נשחק בשרתים אחרים, לא רק בשרת הזה. חצי לבו. לפעמים נשחק בשרתים אחרים, לא רק בשרת הזה. אז לא נביא לבקר מת. רוי, זה לא הביא לי את הפול הזה. זה מביא רק הלמט, רוי. יודע, כי אני הכי קרוב לקומנט בלוקס. זוז מהקומנט בלוקס. זוז הכי שאתה יכול, לך ללובי. יש זה. אוקיי. כן, אנחנו נשמח לראות אתכם בשרת הזה. אני רוצה לך שנייה, שימרו לספאון. אוקיי? לא, אני עושה סלש תקה. אני וגילי הצבנו. חכו, רוי, אל תהרוג אותי. בא לי כן, זה כל ה-PVP. חכו רגע, אני אפליט כל הדברים. זה כל ה-PVP, ככה נראה בערך ה-PVP. אולי תראו עד שתיכנסו איזה, לא יודע, משהו כמו... השרת הזה נפתח רק היום. כן, כמו... כבר סיימנו את הדירה של ה-PVP, זה לקח לנו המון זמן, שלא תחשבו. ואתם לא תהיו OP, רק אני. אני OP. כן, אני יודע, ואני גם... רק אני וכל אלה שעזרו ליצור את השרת נהיה OP. הנה, זה ספאון. טוב, זה הצפוי. כתוב כאן רוי, כי הוא האונר. כן. מי שאני מדבר איתו זה רוי והוא האונר. כאן אתם הולכים לרנק PVP. כאן אמור להיות ממול survival. בואו נלך. כן, אנחנו נוסיף עוד הרבה משחקים. אל תחשבו שזה... עכשיו, תראו, כל פעם שאתם עולים מהפודר של הפלייט, אתם מקבלים שום תקים. עכשיו, כל פעם שאתם לוחצים על הכפתור של ה-PVP, אז אני אשגר אתכם ישר על הפודר שלו. למה? לא, חכה רוי, אני מראה להם את מה שאנחנו עובדים עליו עכשיו. לא, גילי לא. לא להראות להם את... לגלות להם אבל על מה אנחנו עובדים. כן, עכשיו אנחנו עובדים די הרבה על סורווייבל, כי זה לא ממש קל. כן, אנחנו התחלנו לעבוד על סורווייבל. כן. יאללה, גילי 3. חכה, יש לי 3 לבבות. תהורג אותי. אוקיי. יש לי לגים. כן, אתם תוכלו למצוא בשרת הזה עוד הרבה דברים מעניינים. כן, אנחנו גם עובדים, אנחנו רוצים לעבוד גם על זה. לעשות יום אחד. כאילו זה, חולים נגד אדומים או צהובים, או קבוצות כאילו נגד קבוצות, משהו כזה. ונעשה גם, יום אחד נעשה גם סקאי וורס. כן. כן, אבל זה ייקח די הרבה זמן. מה אתה עושה? תהפוך אותי לאפס. די. טוב, אני הורג אותך. שקרן, אתה לא. מה, אני אופי? כן. עשיתי לעצמי קיל. זה בעיקרון השרת. אני ורוי נעשה כאן עוד כמה משחקים של PVP. עוד המון שינויים. עוד הרבה מאוד שינויים. קיבלתי. למה אתה ליד הפלשר פלייט של הסטון סורד? לא קיבלתי. תשמעו, אבל לפעמים השרת תהיה סגור. כן, לוקח כי זה, רק בדרך כי לא תמיד הוא יהיה פתוח, יש את זה. לפעמים הוא יהיה סגור שאנחנו נעבוד עליו קצת. כן, לפעמים הוא יהיה סגור,
שוש. זה פלאגנים, זה... כן. ועכשיו תראו, גילי, תראה להם, גילי, תסתכל עליי. אני גם חושב שזה גם יפה. תראה להם. את מה? 3, 4 ו... הנה, תראו. איזה... עכשיו זה עשה פשוט את הסקין שלי בענק. חכה, אני רוצה לך גיים עוד. טיפי. כן. כן. עכשיו זה פשוט עשה זה פלאגין. אולי נעשה את הסקין שלי לידך. אוקיי. יאללה בוא. איפה נעשה את הסקין? אתה כל שניה מחליט סקין, אז אני די פוחד. לא. אני לא מחליף סקין. עד שהערוץ נסגר. תשים את כאן בערך, אני אשים אותו. הנה, גילי, תסתכל עליי. גילי, תסתכל עליי. כן, זה הולך כן, להיות. אבל בגלל שהפלאגין הזה יצא ב-1.5, אז אין פה פליי, אז כל מה שאמור להיות סייב לגוף הוא בעצם ווייט בול. אוקיי, אני הולך לשים כאן קליי. עכשיו. אולי נעשה גם תחרות. תשלחו את המספר 1 בדיסקריפשן כדי שאתם תרצו לראות תחרות בנייה. ואם זה אם אתם רוצים אתם יכולים לבוא לפה, אנחנו נעשה תחרות סקינים, והזוכה יקבל מקום ששם יהיה את הסקין שלו בענק. כן. ואולי נעשה פלאגין של רנק. אז הזוכה יקבל את הרנק הראשונה. נכון רוי? השני לא. כן, השני יקבל. אבל השופטים הם יהיו אני ורוי. נעשה סרטון ואז נעצור את הסרטון שאני ורוי נתייעץ. רגע, שכחתי לעשות משהו. רגע, כמה זמן אנחנו מצלמים כבר? אנחנו מצלמים... טוב, 7 דקות, אנחנו צריכים לסיים את הסרטון. אפילו שהוא כזה קצר, אנחנו צריכים לסיים. זה היה הסרטון שלנו להיום. תנו לייק אם אהבתם, תנו סאב אם אתם באמת אוהבים את הסרטונים שלנו, ויאללה ביי. תגיד ביי רוי.